היי, זה אריאל רותם. אני עכשיו רוצה להדגים לכם איזשהו צ'טבוט שפיתחתי שיודע לבצע מחקרי שוק. בואו נראה איך זה בעצם עובד. אני נכנס לצ'טבוט ואני לוחץ על אני רוצה לבצע מחקר שוק. הוא בעצם עכשיו מתחיל לתשאל אותי כדי להבין מה בעצם המוצר או השירות, איך הוא פועל, באיזה טכנולוגיה ומי קהל היעד המרכזי. בואו נניח שחשבתי על איזושהי פלטפורמה שיודעת לראיין באמצעות אבטר מועמדים לעבודה מסוימת. אז כדי לחסוך בזמן אני פשוט עושה פה פייסט על הרעיון שלי, ואני לוחץ פה על שליחה. עכשיו הוא מתחיל להגדיר לי את השוק בשלב הראשון, ומתחיל כבר לייצר לי את התוצרים. הוא נותן לי את השאלות המרכזיות במבוא למחקר שלי, והוא אומר לי כבר, אתה רוצה שאני אכיל לך את הפרק הראשון של המחקר, אני יכול לרשום לו פה כן, ואז הוא בעצם מתחיל לעבוד. מתחיל עם הרקע, ולאט לאט הוא כל הזמן מדריך אותי איך לעבוד בצורה הכי טובה. אז אם אתם רוצים לראות איך הכלים עובדים עם המיזם שלכם, אני מזמין אתכם לתאם איתי שיחה בגוגל מיטס, ואני אבצע לכם גם הדגמה בלייב, בלי שום התחייבות, ללא תשלום. תשאירו פרטים.